מה? מה זאת הכתרה? למה אני מקבל הודעות באולפנת הנגב? מה המשמעות של כל זה? בכל שנה כשמתקרב חג הפורים, תלמידי כיתות י"ב בבתי הספר הדתיים, באולפנות ובישיבות, מתכוננים להכתרה. מה, את הולכת להכתיר אותי? ההכתרה נחשבת לפרויקט הסיום של תלמידי כיתות י"ב. מדובר בערב שכולל העלאת מחזמר מושקע ממש, ירידות על בית הספר, וברוב הפעמים גם ברכות ממפורסמים. זה אנחנו. סורי מדרכי! לא הכתרה כזאת. לא מדובר על מופע של ילדים עם תפורה מבריסטול צבוע. זו ממש הפקת מחזמר המבוססת על בית הספר. מעין פרודיה, מעשה ידי התלמידים בלבד, תיאורה, תפורה, תלבושות, הקלטת שירים, כוריאוגרפיה. בדרך כלל הפסקול הזה כל כך מושקע, שהוא מזומזם במסדרונות גם הרבה אחרי שההצגה הסתיימה. השמיניסטים חושבים עליה כל השנה, וגם הכיתות הנמוכות מחכות להופעה לא פחות מהם. מי שלא כל כך מחכים לאירוע, אלה המורים. קרה לא פעם שמורה נעלבה מחיקוי לא מחמיא של עצמה. כן, ההכתרה יכולה להיות לפעמים קצת מעליבה. בסוף הערב מכתירים את רב או רבנית פורים. תראה, תמיד חלמתי להיות רבנית. כבר אין לך סיכוי, אליה. הרבנית נבחרת בדרך כלל מראש, בהצבעה שכבתית, בין אם על סמך פופולריות המועמדת או התאמתה לרוח בית הספר. וזה לא נגמר שם. ביום שאחרי ההצגה, הרבנית נכנסת בכניסה מפוארת ויצירתית לבית הספר. אני בחיי צפיתי בכניסה של רבנית על סוס, בתוך אותו גלידה, ככוכבת אורוח חינה. ככה נפתח לו שבוע הרבנית. אני לא הכוכב של ההכתרה. בשבוע הזה הרבנית מנהלת את בית הספר על פי תקנון משעשע. אם המורה מפילה טוש, היא צריכה להביא עוגה לכיתה. או שבאותו שבוע אין שיעורי בית. בית הספר לובש חג ומתקשט על פי נושא מסוים. ג'ונגל, דירה מחושפת, סרטי דיסני. ולצד השיעורים מתקיימים גם אירועים מגניבים, כמו הופעה של זמר אורח, דוכני אוכל ופעילויות נוספות. אני לא מבין, אם הכל סביב הרבנית, מה אני קשור? ההכתרה היא מעין תו תקן לשכבה. הכתרה טובה שווה שכבה טובה. ולכן כמה שיותר מפורסמים מברכים, ההכתרה נוצצת יותר. וגם, הערב הזה מציין את הפרידה של הבוגרים מבית הספר. וכשמקבלים מאחרים את ברכת הדרך, זה נורא מרגש, ונותן הרגשה טובה. כמה אפשר? צילמתי כבר 100 כאלה, אני לא מצלם אותם. היי אולפנת יעלים, שיהיה לכם בהצלחה ופורים שמח, ואחלה חג, ואחלה הכתרה, ושיגעון.